אותו. אני רוצה לספר סיפור. שמעתי אותו בבין הזמנים. בדרך כלל אני לא מספר סיפורים, אבל שמעתי את הסיפור הזה מיהודי אמין מאוד, שהוא שמע אותו מיהודי שהוא אומר שהוא גם אמין. אז אני כלי שלישי. למה אני לא אוהב לספר סיפורים? כי סיפורים זה כמו בלון, כל אחד נותן עוד נפיחה. וזה מתנפח, אתה פעם לא יודע איפה זה התחיל, אם זה היה מוצץ או זה היה בלון הליום. אתה פעם לא יודע, סיפור, אם הוא לא חזל, אתה לא יודע איפה זה התחיל, איפה זה נגמר. כל אחד, הייתי שבוע שעבר באיזשהו מקום, אז יהודי אחד דיבר ביידיש, הוא סיפר על איזה סיפור ביידיש, אבל אלה ששמעו אותו לא מבינים יידיש. אז הוא אמר שמה שיהודי אחד עשה מעשה מסוים, והוא ישב שנתיים בסיביר על המעשה הזה שהוא עשה. עלה אחריו הרב לתרגם אותו, הרב כן מבין יידיש, תרגם אותו באנגלית. אז הוא אמר, אחרי 20 שניות, אין 20 שניות, הוא גמר לנום, הוא עולה, אומר, היהודי מספר שיהודי אחד עשה, הוא ישב בסיביר 20 years, 20 שנה. בשתי דקות הוסיף לו 18. אפילו מע"מ זה 16.5. קיצור, זה סיפור. סיפור, אתה פעם לא יודע, כל אחד מנפח עוד קצת, אתה לא יודע איפה זה התחיל ואיפה זה נגמר. אבל יודע, הסיפור, האיש שסיפר לי את זה הוא אדם אמין, שאני מכיר אותו שהוא לא, אין לו הרבה אוויר, הוא לא מנפח הרבה, אז אני יכול לספר לכם את זה. הוא סיפר לי בין הזמנים, היה יורצייט של הרבי מבלז, רב אהרן מבלז, אז שם דיברנו על בלז, על הרבי. אומר, בוא נספר לך סיפור. סיפור שאני שמעתי מיהודי שהיה נוכח בשעת הסיפור. זה היה לפני קצת פחות מ-40 שנה, סיפר אותו יהודי לזה שאני שמעתי ממנו, אומר, עמדנו קבוצה של בחורים חסידי בלז ברחוב נחמני בתל אביב. בתל אביב, רחוב נחמני, זה נחמני אחד העם, זה המרכז של חסידי בלז. שם הם גרים, שם היה הבית של, שם היה הבית של הרבי מבלז. או, אתה היית גר שם, לא? או, יופי. שם היה גר הרבי מבלז, שם היה גר הרבי מבלז, ושם מתאספים, הרבה חסידי בלז גרים שם עד עשם, זה השמורה, אחת השמורות היחידות שנשארו בתל אביב. בקיצור, עומדים קבוצה של בחורים חסידי בלז מדברים, פתאום מגיע איזה יהודי אחד, מישהו מוביל אותו עם עגלת נכים. הוא נעצר ליד הקבוצה של הבחורים, אומר, אתם חסידי בלז? הוא אומר לו, כן. אני רוצה לספר לכם סיפור, לא על רב אהרן בלזר, על רבי סוחור, האבא של רב אהרן בלזר. אני הייתי אצלו. רואים יהודי בלי כיפה על כיסא גלגלים, עוד היה אצל רבי סוחור מבלז, אז כולם ככה מתכופפים לשמוע את דבר קודשוי. נו, מה היה? אספר לכם סיפור. הוא אומר, איך שאתם רואים אותי, אני בחור הייתי חרדי לכל דבר ועניין. משפחה חרדית. זה, אתם רואים עכשיו, זה תמונה חדשה. שהייתי בחור, הייתי ילד חרדי לכל דבר. מה לעשות? ירדתי מן הדרך, רחמנא ליצלן. וכמובן שבבית הייתה כמרקחה, ילד יורד מן הדרך, זה מוציא את כל ההורים משלוותם, על אחת כמה ודאי וודאי. יום אחד אבא שלי אומר לי, די, נגמר הוויכוחים. נמאס לי מהוויכוחים איתך, אני רואה שזה לא יעזור, יש לי רק בקשה אחת אליך. תבוא איתי פעם אחת אל הרבי שלי, רבי סוחור מבלז. פעם אחת. אחרי זה תלך לחיים מוטבים ושלום, ותעשה מה שאתה רוצה. בסדר, מה טוב, זה ירגיע אותך? קדימה, אומר, מה יכול להיות? נוסעים לבלז. נוסעים לבלז, נכנסנו לחדר, בדרך כלל היו מכניסים קבוצות קבוצות. חמישה-חמישה נכנסים לחדר של הרבי מבלז, לפניי נכנס יהודי עם קביים. מדדה ככה, ניגש אל הרבי, אומר לו הרבי, מה איתך? הרבי אומר, יש לי חולשה ברגליים, כבר נתנו לי משחות, ההר, ההין, נתנו לי אמבטיות, שום דבר לא עוזר. לא יכול לעמוד, אני בלי הזה נופל על הרצפה. מה אתה אומר, זה עשית? שום דבר לא עוזר. אומר לו הרבי, לך עם המקלות עד הקצה של החדר, תשים שם את המקלות. מדדה עד החדר, שם את המקלות. הוא שם את המקלות ומסתובב לחזור חזרה, הוא חשב שהרבי רוצה לראות איך הוא הולך עם המקלות. הוא מסתובב וחזר, אומר לו הרבי, לא, לא, תשאיר את המקלות שם. אומר, רבי, אני אפול. תשאיר את המקלות, הוא אומר לו, ותבוא אליי.
הוא מפחד לצעוד, אומר, כי מהר, הוא אומר לו, היי מונצינגיין, אומר, תתחיל ללכת. הוא מפחד, אומר, אל תפחד, אני פה, אומר, מה אתה מפחד? תתחיל ללכת. הוא מתחיל ללכת, מגיע עד הרבה. אומר לה, הרבה, שלום, הביתה. הוא רואה באמת שזה עובד. הוא רוצה ללכת, להחזיר את המקלות, לקחת הביתה. אומר לה, הרבה, לא, זה תשאיר לי פה. תודה רבה, יוצא מהחדר. הרב נכנס, הפרחח הקטן הזה, עם אבא שלו, שואל הרבי סוחר מבל, מוסי מדעים, מוס, מה הוא איתו, מה הסיפור? הוא אומר, זה ירד מהדרך. ירד מהדרך, אומר לו אדמו"ר מבל, אתה? אתה עזבת את היידישקייט? אומר לו, כן, מה לעשות, יצר אורן. זהו, הוא אומר, שום דבר אתה לא שומר, שום דבר אני לא שומר, שום דבר. אומר לו הרבי מבית זה, אומר, תשמע, אני מבקש ממך שתקבל עליך לשמור שבת. תבטיח לי שתשמור שבת. ואם לא תשמור שבת, אתה רואה שם את שני המקלות? זה מתנה יהיה לך אם לא תשמור שבת. זה בשבילך. כך אומר לו הרבי מבית, אומר, אתה מקבל עליך שבת? אומר לו, כבוד הרב, לא פסח, לא תפילין, לא סוכה, שבת, רק שבת. לא, מקבל עליי. הוא הולך לצאת מהחדר, אומר לו שוב האדמו"ר מבעלז, תזכור, אם אין שבת יש מקלות, זה מחכה לך. יצאתי משם, שבת. לא פסח, כלום, שבת. עברתי שואה, שבת. עליתי לארץ ישראל, שבת, התחתנתי עם אישה לא דתייה, אמרתי לה, גברת, הכל, רק שבת. שבת אני לא מבשל, לא מדליק אש, הכל פלטה פה, לא עושים שום דבר, מוציא את החשמל מהמקרר, כנראה שגנרטור לא היה לו, אבל בכל אופן, שבת. ככה זה נמשך, נולדו לו ילדים ושבת, הם ידעו, אבא שלהם לא עושה שום דבר, אבל שבת יש שבת, שבת לא הולכים לא לדודה קלרה ולא לדודה שושנה, נושרים בבית, מה עושה שבת? בית כנסת הוא לא הולך? הוא בשבת בבית, יושן, קם, אוכל, שבת, הוא לא מחלל שבת, יופי. אחרי מלחמת ששת הימים, כך הוא מספר להם, אחרי מלחמת ששת הימים, באו ילדים, אמרו, אבא, בוא ניסע לסיני, יש טיול שלושה ימים, מבצע, טיול ג'יפים. בוא ניסע, אומר, ניסע, אנחנו הבנים, הנכדים, האחים, האחיות שלך, נעשה טיול מרוקד, ניקח אוטובוס, נעשה שלושה ימים, ניקח ג'יפים בסיני על הדיונות, זן המחיה, משהו יוצא מן הכלל. בוא תראה מקום שבו ניתנה תורה לישראל, סיני. בוא, רבותיי, שבת, אני, אבא, בחייך, די. עברת שנה, עברת, ברוך השם, שואה, עלית לארץ ישראל, אחרי מלחמת ששת הימים הרחיבו את גבולות הארץ, די, צא מזה. תעזבו אותי, אני לא, שבת, אבא, די, תפסיק, אבא. קיצר, ישבו עליו, גם אשתו, גם הבנים, גם הנכדים. די, אומר, יאללה, נוסעים. נוסעים, אומר, הגענו בשבת, הילדים לקחו אותי לאיזה צוק, לראות איזה נוף, ועשו תמונה, ואני פתאום מחליק מהצוק על חוט השדרה, ומאז אני משותק בפלג גוף תחתון. שבת אחת, והמקלות מחכים לי. זה הרבה שלכם. כך מספר אותו יהודי על כיסא גלגלים לקבוצת חסידי בלז. אמר לו אחד הבחורים, תגיד לי, וסיפור כזה אתה מספר בלי כיפה? סיפור כזה אתה מספר ואתה עדיין לא חובש כיפה? מה הוא עונה להם? כי עם כשעורף הוא, אומר, יודעים הם הרשעים שדרכם למיטה ואינם שווים בתשובה, כי חלב על כסילם, לא מסוגלים לחזור. אומר לו אדמו"ר מבעלז, תדע, ברגע שאתה מחלל שבת, מחכים לך המקלות, והוא רואה שהמקלות מחכים, כך אומר לו הצדיק, איפה הקדוש ברוך הוא? איך אתה לא מפחד מיום הדין? כשעורף, לא מסוגל לחזור. בתחילת הווידוי של אלוקינו ואלוקי אבותינו. לפני שאנחנו מתחילים לומר אשמנו, בגדנו, מה הבסיס הראשוני שאנחנו אומרים? ריבונו של עולם,
תראה שאנחנו לא עזי פנים וקשי עורף לומר לפניך צדיקים אנחנו. כי אם אדם מאבחן בעצמו קשי עורף, אל תגיד אפילו סליחות. אם אתה יודע שאתה קשי עורף ועבדה ממך תקוות התשובה, חבל על המילים שאתה מוציא מהפה. כי קשי עורף, אומר לנו רבנו עובדיה ספורנו, אין לו תקוות התשובה, אלא הרף ממני ואשמידם. אדם כזה איבד את תקוות התשובה. כותב הרב אליושיב בספר שלו, שלכן לפני שתוקים בשופר נוהגים בכל תפוצות ישראל לומר את המזמור למנצח לבני קורח מזמור כל העמים תיקו כף. מה זכו בני קורח שלפני שתוקים בשופר, הייתי בטוח שיזכירו שם את אברום אבינו, יזכירו שם את יצחק אבינו, תוקים בשופר, מה עלני על הקוסוב, כאילו עקדתי עצמכם לעצמכם לפוני, תזכיר את האבות הקדושים, את מוישה, את ינקב, את מי מסכים? קוירח, בני קוירח, מה הם נכנסים לנו לתקיעת שופר? מביא הרב אליושיב, מה שכתוב בשויחר טוי בתהילים, למנצח לבני קוירח מזמויר, אומר המדרש, מניין אתה יודע שהיו משה ואהרון וכל הגדולים באים לשמוע שירתן של בני קוירח. הבנים של קורח היו באדמה, ומשה ואהרון וכל הגדולים ניגשים לשם לשמוע את השירה. איזה שירה? למנצח לבני קוירח מזמויר, זה השירה שהם שרו בתוכו. אומר המדרש, שנאנר למנצח על שוישני לבני קוירח, משכיל שיר ידידות, משמיעים ידידים של הקדוש ברוך הוא שיר ידידות. ומה החידוש שבני קורח שמשה רבינו בא לשמוע? אומר המדרש, בני קורח לא מתו, כתוב בפסוק, הררו בתשובה ברגע האחרון, ולא היו יכולים לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא בפיהם, עד שרחש ליבם בתשובו וקיבלה מיד. ולמה לא היו יכולים לומר שירה? לפי שהייתה שאול פתוחה מתחתיהם ואש מתלהדת מסבותיהם. בני קוירח, בשעה שמוישה רבינו בא אליהם, הוא בא לקורח ואומר לו, תחזור בך. יושבים הילדים של קורח מסביבו, לא יודעים מה לעשות. אם יקומו בפני מוישה, יביישו את קוירח. אם לא יקומו, יביישו את מוישה, מה הם עושים? ברגע האחרון נחש ליבם דבר טוב, הם קמו בפני מוישה. ונתן בהם הקדוש ברוך הוא דרך תשובו. לבני תקיעת שופר אנחנו אומרים למנצח לבני קוירח, שויפור זה ראשי תיבות, שורש, פורה, ראש ולענה. אדם שהוא שורש של פורה, ראש ולענה, וקשה עורף הוא איבד תקוות התשובה. תגיד מהר למנצח לבני קוירח מזמור, למנצח לבני קוירח מזמור, קורח היה קשה עורף. הוא הולך, משה רבינו מתחנן לפניו, אל תעשה את זה, תחזור בך. לא מוכן, 250 לוקחים מחתות, שימותו 250 רק שהוא יצא. יודע היה קורח, שכולם יוצאים, מכולם יוצא אחד. גם הוא ידע שרק אחד יוצא. אמר קורח, מי יצא? ודאי שאני יוצא. ולא ראה שמי שיוצא זה אהרון היחיד שיצא. הוא ראה שעתידים לצאת ממנו שמואל. שמואל יצא. ומילא הוא אמר, מותר לי למרוד. קורח נשאר כשעורף, אבל הבנים שלו ברגע האחרון, רוחש ליבי דובר טויב זה בני קוירח. לכן לפני תקיעת שופר, לשבר את הלב האטום שלנו, שלא נהיה כשעורף, שלא נהיה בבחינה הזאת, שאומר הקדוש ברוך הוא, הרף ממני ואשמידם. הם בן צורר ומורה שאיבד תקוות תשובה, שלא נהיה חס וחלילה אנשים כאלה. מזכירים לנו למנצח לבני קוירח מזמור, תחזור בתשובה, תעשה מה שעשו בני קוירח שניצלו ברגע האחרון. אם נעשה את הדבר הזה, אנחנו כבר נמצאים שבוע בתוך האלול, נמצאים כבר עוד מעט 10 ימים בתוך האלול, נכנסים 20 ימים האחרונים של חודש אלול, כמעט שליש מחודש אלול מאחרינו, שליש מאחרינו. העבודה שלנו שחס וחלילה לא נהיה כשעורף, שהקדוש ברוך הוא ייתה בנו לב חדש ותאר ליבנו לאוב דחו באמס, ועל ידי זה נזכה בעזרת השם לשוב בתשובו שלימו, ונזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה, אמן ואמן.